אוקיי, אז ברוכים הבאים למצפה יאיר. מצפה יאיר הוקם לזכרו של בני יאיר, יאיר אנגל, שנפל בשייטת בערב חנוכה 1996, יחד עם חברו מתן פוליבודה. יאיר היה דור שלישי למקימי רמת רחל. הסבא וסבתא שלו שהגיעו לכאן כחלוצים מפולין, החליטו לעלות לרמת רחל כדי להקים, לסייע בהקמת יישוב יהודי ליד ירושלים. אחרי שיאיר נפל, החלטנו בין היתר להקים אתר הנצחה, שתהיה לו איזושהי משמעות, לא רק למעגל הקטן, אלא גם מעגלים קצת יותר רחבים. ואז ביקשנו להקים מצפה בשולי האתר הארכיאולוגי שנמצא ברמת רחל, והאתר הארכיאולוגי הוא עדות לפעילות שלטונית שהייתה במקום מאז תקופת הבבלים והפרסים ועד שנת 1000 בערך. הפרסים הקימו פה מצודה מאוד גדולה ששמרה מרחוק על ירושלים. במקום הזה ישנם מספר סמלים שראוי שנגיד אותם. בין היתר אנחנו רואים כאן את אבן ההנצחה של יאיר, שהוא כדור סל מסוטט בסלע. לימים כ-15 שנה אחרי שהקמנו את האבן הזאת ואת המצפה, אז הקימו את הארנה של הפועל ירושלים בקו אחד ישיר בין האבן אל הארנה. זה גם כן איזשהו סמל. יאיר שהיה שחקן כדורסל בפועל ירושלים מאז כיתה ד' ועד גיוסו לצבא. אז קודם כל, את המצפה תכנן הפסל רן מורין, שהוא גם נכד למקימי רמת רחל, שאגב הוא יצר גם את פסל עצי הזית, והוא קיבל גם את האפשרות לעצב את הגן הארכיאולוגי בדרך אומנותית. אולי המקום היחיד בארץ שהתאפשר, הדבר הזה התאפשר. עכשיו, המצפה בנוי כולו מאבני צור שנלקטו פה בגבעה הזאת שעליה אנחנו עומדים. אחד מהגבעות הבודדות בירושלים שיש בה אבני צור. הוא בנוי ממדרגות, מסרפנטינה, שיורדת מלמעלה למטה, כלומר מהתקופה שלנו, של יאיר, עם עץ האלון שהוא עותק מהקיבוץ. הוא יורד למטה עד השכבה של המחצבה שממנה חצבו לפני 3,000 שנה בערך את האבנים כדי להקים את המצודה. אותה סרפנטינה אנחנו יכולים גם לראות בכותרת הפרוטואולית, שנמצאו כאן כמה כותרות פרוטואוליות עם אותה סרפנטינה, וכאן היא פשוט מקשרת בין החלק שלנו, של התקופה שלנו, למטה. המצפה מהווה גם מצפה נוף מאוד מיוחד ויפה על ירושלים, אחד ממצפי הנוף היפים ביותר בירושלים. אחת הסיבות שביקשנו להקים את המצפה במקום הזה, היה הנוף היפהפה שנשקף מכאן על ירושלים, שלצערי חלקו מתכסה עכשיו בבתים רבי קומות שבונים בעיר, אבל בינתיים עדיין ניתן לראות את הר הבית, ואז אפשר להבין את הקשר בין המצודה לבין הר הבית, שלוקחים בחשבון שבאותה תקופה כאן היה מדבר, לא היו עצים, לא היו בתים, היה קשר ישיר בין האזור הזה לבין הר הבית. ניתן לראות את בית כנסת החורבה ואת הר ציון. אחר כך אנחנו יכולים לעבור ולראות את הכנסת ואת גשר קלטרבה, ונלך עוד שמאלה אנחנו רואים את בית חולים שערי צדק, ומאחורי בית החולים את בית הקברות הצבאי בהר הרצל. בבית הקברות בהר הרצל קבור מתן פוליבודה, וכל שנה בסביבות 4 בדצמבר מתקיים מרוץ גדול
בין בית הקברות, בין קברו של מתן פוליבודה לרמת רחל, לזכרם של מתן ויאיר. משתתפים כמה מאות רצים בכל שנה ושנה. לפני כמה שנים נתנו כאן, הקמנו כאן סוכת גפנים, שהסוכה הזאת יש לה גם כן איזשהו סיפור מיוחד שבצורה כזאת או אחרת קשור אל המצפה. הסיפור היה כזה שכשבשנת 2011, שמכון וולקני חגג 90, במהלך החגיגה שבה השתתפתי, הוכרז על כתב חידה, והפרס על הכתב חידה אמור היה להיות הצגת שם, נתינת שם של הפותר לזן ענבים חדש שפותח לאחרונה במכון וולקני. כמה חודשים אחרי זה, ביתי יעל מקבלת תעודה של נכדי נרי, ובתעודה מצוין מצפה יאיר. שאלה ביתי, למה לא סיפרת לי בני על העבודה שעשית על מצפה יאיר? אז אמר, לא אמא, זה שם של המורה שלי, מצפה יאיר. שלימים מסתבר שהוא גם זה שפתר את כתב החידה של מכון וולקני כמה חודשים קודם, ואז נידן לגפן שבה דובר את השם מצפה. גפן מצפה, בזן מצפה. וכשנודע לי הדבר, פניתי למכון וולקני וסיפרתי להם את הסיפור, והם מאוד התלהבו, ואז הם הציעו להקים סוכת גפנים במצפה יאיר עם הגפן מזן מצפה, והרי זאת הסוכה וזה הגפן, ענבים שחורים, טעימים, טובים, משהו מיוחד.